הרגעתם את הקיבה שלי, אבל האקשן רק מתחיל. הציפוי שייצרנו לתבלייה והגן עליה במורד הוושת מתחיל להתמוסס במגע עם נוזלי הקיבה. למה? כי מתחתיו מחכה החומר הפעיל. עכשיו נכנסים לפעולה חומרי העזר שיסייעו לו להשתחרר. היחס בין גודל מולקולת החומר הפעיל לגודל התבלייה הוא כמו היחס בין נמלה לפיל. לכן אני ממזערת אתכם עוד יותר, כדי שתוכלו לראות מה מתחולל כעת. חומרי העזר עוזרים למים לחדור אל תוך התבלייה, ואז חומרים מפוררים באים במגע עם המים ומתנפחים. התבלייה מתפוררת. מאות אלפי מולקולות של חומר פעיל משתחררות אל חלל הקיבה והופכות ממוצקות לנוזליות. המרדף מתחיל. אגב, לא כל החיידקים רעים. להפך, בקיבה למשל נמצאים כרגע מיליוני חיידקים המסייעים לתהליכי פירוק המזון ועיכולו. לא להילחץ, אלו חיידקים ידידותיים. מה המצב, חבר? מפתחים אותם. למולקולות החומר הפעיל אין זמן לבזבז. הן נעות לכיוון דופן הקיבה. עכשיו אתם מבינים למה הן קטנות כל כך? אחרת, המסננת הצפופה של הדופן לא הייתה מאפשרת להן לעבור דרכה, לחדור ולהיכנס אל מחזור הדם. מערכת הדם היא כמו רשת כבישים מהירה, ועכשיו אנחנו טסים בתוכה לעבר אזור התקיפה. הדם מכיל כדוריות אדומות ולבנות. תפקידן של הכדוריות הלבנות הוא להגן על הגוף מפני חדירת גורמים עוינים, ולשמש כדור שליחי מהיר המגיע לכל מקום. יש דור בשבילי היום? רק על במות. חבל. שם, למעלה, אפשר כבר להבחין בזיהום שיוצרים החיידקים. קבוצת החיידקים המזיקה לגוף היא קטנה ואלימה, וכרגע קבוצה כזו יוצרת זיהום בדרכי הנשימה העליונות שלי. אנחנו חייבים להגיע אליהם במהירות. האנטיביוטיקה שלנו היא לוחם כמעט מושלם. היא נוצרה באופן מדויק כדי לנצח בקרב ולעצור את הזיהום. תאי החיידק מתרבים במהירות והגוף אינו מצליח להילחם בהם. בלי העזרה שלנו, המצב היה מחמיר במהירות. הקולות שאתם שומעים הן קריאות המצוקה של הכדוריות הלבנות בדם. הן אינן מצליחות להילחם בחיידקים ולכן קוראות לתגבורת. החזיקו מעמד, אנחנו מגיעים! מולקולות החומר הפעיל תוקפות את החיידקים בדרך מיוחדת. הן מסתננות מבעד לדופן התא החיידקי, פולשות אל גוף החיידק ומשבשות את היכולת שלו לייצר חלבון ולהמשיך להתרבות. לחיידקים המשובשים אין עתיד. הם אינם מסוגלים להתחלק יותר. בסופו של דבר הם מתים והגוף חוזר לאיתנו. מולקולות החומר הפעיל שסיימו את פעולתן יגיעו לכבד ולכליות, שם הם יפורקו ויופרשו החוצה מהגוף. האנטיביוטיקה ניצחה, המשימה הושלמה. המסע שעברתם מתרחש ברגע זה ממש בגופם של חולים מסביב לעולם כולו. כל מסע כזה הוא עולם שלם של תחכום ויכולת המשפר את החיים ואף מציל אותם. זהו פרי עבודתם של אלפי אנשים בטבע, והאנושות כולה נהנית ממנו. כל תרופה כזו היא שגריר של הצלחה בינלאומית חסרת תקדים לחברה ישראלית. איך אנחנו בטבע עושים את זה? 40,000 עובדים ב-60 מדינות שונות. אנו מייצרים 1,250 סוגי תרופה שמגיעות ליותר מ100 שווקים בעולם. זהו המגוון הרחב ביותר של סוגי תרופה הנמצא בידי חברה אחת. זמן הפיצוח של תרופה חדשה בטבע מהיר פי כמה מהזמן הנדרש לכך לכל חברה אחרת. לכן התרופות של טבע מגיעות אל החולים מהר יותר ובמחיר שאפשר לעמוד בו. התוצאה, 2,500 נרשמים של מוצרי טבע נרשמים בכל דקה מסביב לעולם. לכן, טבע היא חברת התרופות הגנרית מספר 1 בעולם. כמי שנושאת בתואר החברה הישראלית המצליחה ביותר אי פעם, טבע משקיעה במאות פרויקטים בישראל, בעבור הקהילה, ביישובי הספר, בחינוך למצוינות ועוד. זוהי הדרך של טבע.
טובה, אנו צועדים קדימה אל אתגרי העתיד. קדימה לטובת האנושות כולה.